אני רוצה שנשאב ונדבר. אני לא רוצה. רוצה שתפגוש את בלה. שום סיכוי. טיפול כימו זה לא דבר הפיך. זה לא מעניין אותי. מה יותר חשוב מהטיפול שלך? לזיין. מה? מה? מה, רצית לדעת מה הכי חשוב לי? הנה אני עונה לך, לזיין. מה זאת אומרת? לזיין, אבא, לזיין. מה? כן. אז היום אני לא חולה סרטן, היום אני איראן, והיום איראן רוצה לזיין. אתם רוצים לעזור לי בזה? סבבה, תעזור לי בזה. אפשר לזיין את בלה תביאו, לזיין אותה. אם אפשר, אז היא תלך קיבינימט. הוא דיבר על מישהי אחרת. למה מימת? סדרה חדשה, החל מ-21 בפברואר, ב-YES דרמה וב-YES VOD.